מסכת בבא קמא דף ס"ג, אנחנו מתחילים במסילתא דשמיא בדף ס"ב עמוד ב, 10 שורות האחרונות. בדיבור המתחיל, שמידת תשלומי כפל נוהגת בין בדבר שיש בו רוח חיים, בין בדבר שאין בו רוח חיים. מידת תשלומי בבא חמישה אינה נוהגת אלא בשור ושה בלבד. אומרת הגמרא, מינן למילא, מאיפה למדנו את הדבר הזה? אומרת הגמרא דתנו רבנן, למדנו את זה, כתוב על כל דבר פשע, כלל. זאת אומרת שבן אדם אמר על כל דבר פשע, זה כלל. על שור. על חמור עשה הסלמה, זה פרט, הכל עבד דרך חזר מכלל, אם כן, כלל הפרט הוא כלל ידן כן הפרט. בעצם אנחנו יודעים כל דבר שדומה לפרט, ואז מה הפרט מפורש דבר המטטל בגבוה הומון? אף כל דבר המטטל בגבוה הומון, כמו שהפרט מפורש בדבר המטטל בגבוה הומון, אותו דבר גם כל דבר המטלטל בגבוה הומון. מה דוגמה, אז מה זה בא להוציא? יצאו שטרות, שאף פעם שמטלטל, יצאו, סליחה, יצאו קרקעות שאינם מטלטלים, זה כבר לא מטלטל. יצאו עבדים שהוגשו לקרקעות, כמו שנאמר, והתנחלתם אותם לבניכם אחרים לרשת אחוזה. יצאו שטרות שאף פי שמטלטלים, אין גופה ממון, כי הרי זה רק הוכחה על הכסף שנמצא אצלך. יצא הקדש ראה וכתיב. אז אם כן אתה רואה לי מכאן, יוצא לו את כל הדברים האלה. אומרת לגמרי, אם מה הפרט מפורש דבר שנמלטו מטמא במגע ומסע, אף כל דבר שנמלטו מטמא במגע ומסע. זאת אומרת, אולי נגיד לך, אתה יודע מה? רק על מה אנחנו אומרים שמשלמים? תשלומי כפל דווקא בדבר שנמלטו מטמא במגע ומסע, אבל עופות, לא, הרי עופות לא מטמא במגע ומסע, כי עופות מטמא בבית המליאה. אז אם כן, אולי נגיד לך שעופות לא, שואלת הגמרא, מי מצא את תמר תחי? והסלמה כתיבה, הכוונה היא כזאת, ואיך אתה יכול להגיד דבר כזה? הרי נאמר סלמה, וסלמה הרי לא מטמא גוף עצמו ממגע ומסע, זאת אומרת, אפשר לטמות אותו במגע לפחות, אבל הוא עצמו לא מטמא במגע ומסע מצד עצמו, ובכל אופן, אף פי שלא מטמא, בכל אופן הגמרא אומרת שבכל אופן הגמרא כללה אותו, אז אם כן, תכלול בזה גם כן עופות טהורים, שלא מטמאים במגע ובמסע. אומרת הגמרא, והסלמקתי, ואנה לבעלי חיים כאמרינה. הכוונה לא, דיברנו לגבי בעלי חיים, לא דיברנו לגבי סלמה. אומרת הגמרא, בסדר, אם בעלי חיים דבר שאני לא מטמא במגע ומסע, אין, דבר שאין מטמא במגע ומסע, לא. זאת אומרת, נסביר לך, כמו שלגבי בעלי חיים, דווקא דבר שמטמא במגע ומסע, כן, אבל דבר שלא מטמא במגע ומסע, לא. שואלת הגמרא, למה? דע כל חד וחד, כלל ופרט בעל פה נפשי דרשין. אני אראה לכמן בסייעתא דשמיא, שהרי כל אחד ואחד מהדברים האלה דרשנו כלל ופרט בנפרד בפני עצמו. כמו שאנחנו אמרנו את, ולא דרשנו את כל הביחד, כי אנחנו היינו צריכים לחלק בין אחד לשני. אומרת הגמרא, אבל עופות, לא, זאת אומרת שדווקא הדברים האלה שהם בעצם בהמות, שהם מטמאים במגע ומסע, כן, אבל לגבי עופות לא. אומרת הגמרא, אם כן, נכתוב אחמנה חד פרטה. זאת אומרת, אז אם כן, למה לא תכתוב רק פרט אחד? למה אתה כותב את כל הפרטים? הגמרא שם התחילה לדון. היי נכתוב, מה נכתוב? אין לכתוב אחמנה, אי כתב אחמנה שור, אבי אמינא קרב לגבי מזבח, אין שאין קרב לגבי מזבח, לא. אם הייתי כותב דווקא לגבי שור, הייתי אומר דווקא דבר שקרה לגבי המזבח, רק אז משלם עליו כפל. אבל דבר שלא קרב לגבי המזבח, לא משלם לגבי כפל. אומרת הגמרא, ואי כתב אחמנה חמור, אם היינו עושים חמור, אבי אמינא, קדוש בבחורות אין, שאין קדוש בבחורה, לא. זאת אומרת, בעצם מה שנמצא בשור ובחמור, שהם קדושים בבחורה. ולכן דווקא הם משלמים כפל, מה שאין כן. דבר שלא קשה בבחורה, לא משלם כפל. וכמובן, כמו שאנחנו אמרנו, דבר שקרב לגבי המזבח, לגבי שור. אומרת הגמרא, אמר אם כן, לכתוב אחמנה שור חמור, סלע מלא. למה צריך לדחוף את המילה סלע? שמע מינא להטוי עופות. זה בא לרבות לנו גם כן את העופות. מה שהעניין, אם אינו עניין, לעניינו, תן לי עונה, לעניין אחר. שואלת הגמרא, ואם אני מילא להטוי עופות טהורים, דומיה דסה, דמטמאים בגדים, הבית הבליעה. אבל עופות טמאים דלית באוטומאה דלא מטמאים בגדים בבליעה, לא. הכוונה היא כזאת, אולי אני אגיד לך איזה עופות אני יכול לעשות דווקא לגבי עופות טהורים שדומים לסה שמטמאים בגדים בבית הבליעה, אבל לגבי עופות טמאים דלית באוטומאה שלא מטמאים בגדים בבית הבליעה, אולי אני אגיד לך שלא. את הרסת הגמרא אומרת כל ריבוי, זאת אומרת שבעצם לא לומדים מכלל או פרט וכלל, אלא לומדים על זה מהמילה על כל דבר פשע, וכל בא לרבות, ושזה בא לרבות מרבה הכל. שואלת הגמרא אם כן, או בכל אחד הכתב ריבוי ההוא. אבל בכל הכתב כל ריבוי, אתה רוצה להגיד שכל מקום שהוא כתב כל ריבוי, ואגב, במעשר, תכתיב כל, וכדב שלה בכלל לא פרט. הרי אנחנו רבינו לגבי מעשר שכתוב כל, ובכל אופן דרשנו את זה בכלל לא פרט. והגמרא מסבירה, מאיפה למדנו את זה? נתניה הביתה אומרת, ונתת כסף בכל אשר תהיה בנפשך כלל. והבקר רוצה לבין נפשך פרט. בכל אשר תהיה שלך נפשך חזר וכלל. אז אם כן, אנחנו עושים לגבי מעשר כלל ופרט וכלל. אומרת הגמרא, ואז אם כן, כלל ופרט וכלל, אי אתה דן אל כן הפרט. מה הפרט מפורש פרי מפרי וגדולי קרקע? אף כל פרי מפרי וגדולי קרקע, הכוונה, כמו שלגבי הכלל הוא מפורש, זאת אומרת, כמו שלגבי הפרט הוא מפורש, פרי מפרי, הכוונה, כמו אבא ובן, וגידולו מן הקרקע, הכוונה היא למיעוט הדגים שאין גידולה מן הקרקע, שאף על פי שזה פרי מפרי. אומרת הגמרא, אז אם כן, אמר בכל כלל, הכל ריבוי הוא.
אומרת אמרי בכל כלל, ובכל אופן, סליחה, בכל אופן אנחנו רואים פרים פרים גדולו מן הקרקע, ובכל אופן אפילו מי שיש את המילה, כל, אומרת הגמרא, אמרי מתרס הגמרא, בכל כלל או כל ריבוי או. זאת אומרת, הכוונה היא כזאת, מה שנאמר בכל זה באמת כלל, כלל או פרט או כלל. מה שאנגלית שכתוב על כל דבר פשע, רק כל זה בא לרבות, שואלת הגמרא, אומרת הגמרא, והיא בעת אמר, אני יכול לתרץ אותי, כל כלל או, באמת גם כשאתה אומר כל, זה גם כלל, כלל או פרט או כלל. מי הוא? אבל צריכים ללמוד, כל דה כריבוי, כל דה אחר ריבוי או. הכל שלנו זה ריבוי, ולמה הכל שלנו זה ריבוי או? אומרת הגמרא, מכדק טבעי קורא כלל או פרט או כלל. הרי בהתחלה, כתבנו כלל ופרט וכלל. הכוונה בפסוק ו' בשמות, וזה פסוק ח', בעצם למדנו כלל ופרט וכלל. דכתיב, ראינו ככה. כי איתני של ראהו כלל. כסף או כלים, פרט, לשמור, חדר וכלל. ושם ראינו לגבי שבועה, שנשבעים דווקא על דברים שהם כמו שראינו את מעין הפרט, שכסף וכלים. ואנחנו אמרנו כלל ופרט וכלל, זה בא לרבות לנו חוץ מקרקעות, חוץ מעבדים, חוץ משטרות. זאת אומרת הגמרא, אז אם כן ובכל אופן ויסב כדעתך, היי על כל דבר פשע נמי לכלל, אם תרצה להגיד שעל כל דבר פשע זה גם מגיע לכלל, כלל ופרט ודעתה, נכתוב אחמנה לאני פרט לגבי איך. אז היינו צריכים לכתוב את זה, את כלל ופרט הזה, לגבי הפסוק שכי איתני שראו כלל למעלה. אומרת לגבי איך, כלל ופרט על כל דבר פשע, למה לי? למה אתה צריך עוד כלל ופרט על כל דבר פשע? זה שתי פסוקים אחריו. אם כן שמע מן הריבוי, אם כן מכאן ראייה שזה מגיע לריבוי, וזה לא מגיע לכלל ופרט וכלל. אומרת הגמרא, אשת דאמרת כל ריבוי ההוא. אני פרטי, למה לי? הכוונה היא כזאת. הפרטים האלה, למה אנחנו צריכים את כל הפרטים האלה? את כל הפרטים, כל אחד ואחד בנפרד. ועכשיו כל הפרטים האלה, מה שאנחנו אומרים, הכוונה שמשלם עליהם כפל. אומרת הגמרא, אחד למיעוט הקרקע. אחד בא למעט קרקע, שבקרקע אין כפל. וכמו ששאלת מקודם, אם בקרקע אין כפל, איך אפשר בכלל... איך אפשר לגנוב את הקרקע הזאת? אז הוא אומר על ידי גלגול שבועה. שטרות אבל למיעוט עמם. אחד למיעוט הקרקע, אחד למיעוט העבדים, אחד בא למעט עבדים, אחד למיעוט השטרות. מה זה הכוונה אחד למיעוט השטרות? הכוונה ששטרות אין להם גופן כסף. סלמה למיעוט המאי, למיעוט הדבר שלא מסוים. הכוונה היא כזאת. מה זה סלמה? סלמה למעט דבר שלא מסוים. מסביר אז רש"י, דבר שלא מסוים, הכוונה דבר שאין בו סימנים. שלא תספות על המקום. הרי אם אין בזה סימנים, אז מה ההבדל אם יש בו סימן או אין בו סימן לגבי הדבר, אם זה שייך לי או לא שייך לי? לגבי הסימן זה מוכיח שזה שייך לי, אבל גם בלי הסימן זה בעצם דבר ששייך לי. ולכן התוספות מביא בשם ריבם, מדובר שזה לא דבר שלם, כמו שאנחנו אמרנו, כמו שאנחנו בעצם, הוא מביא את הפשט השני, שלגבי, כמו נעל דבר מסוים, להפוקי חצי רימון וחצי אגוז, שזה דבר שיש פחות חשיבות, לכן עליו לא נשבעים. ממשיכה להגמרה ועומד על כל עבדה לכדי רב חייה ברבא. מה צריך על כל עבדה? כמו רב חייה ברבא. דה מה רב חייה ברבא? אמר רבי יוחנן, טוען טענת גנב בעבדה, משלם תשלומי כפל. אם בן אדם שאין טוען טענת גנב בעבדה, שמשלם תשלומי כפל, שנאמר על כל עבדה אשר יאמר, זאת אומרת שבמקרה כזה, משהו בא להגיד לנו, שגם על עבדה צריך לשלם תשלומי כפל. דהיינו שאם מוצא עבדה שהוא טען שנגנבה ממנה לאחר שמצאת, אז הוא חייב תשלומי כפל. עכשיו אנחנו מביאים שתי ברייתא, אומרת, מביאים ברייתא אחד ומשם מתחלקים את זה לשתיים. אומרת הגמרא תנא נתם, איך אין פיקדוני? אני באתי ואומר, תשמע, איפה הפיקדון שלי? אמר לו, עבד, הוא עבד, משביעך, אני משביע אותך, ואמר אמן, והעדים מעידים אותו, שאכלו, משלם את הקרן. זאת אומרת, עצם העובדה שאתה אמרת אמן הזה עכשיו שנשבעת, בכל אופן, אתה משלם את הקרן. ולמה אתה לא משלם כפל? מכיוון שאתה לא אמרת שגנבת, שנגנב, אתה אמרת עבד, אז על אמר עבד, לא משלמים כפל. הודה על פי עצמו, אבל אם הודעת על פי עצמך, משלם קרן בחומש ואשם. הוא נותן קרן בחומש ואשם, מסביר על זה רש"י, כי כתוב, או מכל אשר יישבע עליו לשקר, וזה אשם גזלות שרק מגיע על הודעת פי. אוקיי? אומרת הגמרא, היכן פקדוני ואמר לו נגנע. שאלתי אותך איפה הפקדון שלי ואתה אמרת לי שהוא נגנע. משביעך אני ואמר אמן, והעדים מעידים אותו שגנבו, משלם תשלומי כפל. אם העדים אמרו שגנבו, ותשלם תשלומי כפל, למה? כי כבר אני כפרתי בך בגניבה. אבל אם הודע מעצמו, משלם קרן וחומש באשם. אם הודעתי מעצמי, משלם קרן וחומש באשם. בכל אופן, משתי הברית הזאת ראינו קטן, אם מיית בטוען טענת גנה משלם תשלומי כפל. אבל בו טוען טענת עבד לא משלם תשלומי כפל. דבר ראשון, אנחנו ראינו שאם בן אדם טוען טענת גנב, אז הוא משלם תשלומי כפל. אבל אם בן אדם טוען טענת עבד, הוא לא משלם תשלומי כפל. ואפילו טוען טענת גנב בשבועה, הוא משלם תשלומי כפל. אבל שלא בשבועה, אני לא משלם תשלומי כפל. זאת אומרת, דיינו, שגם כשאני טענתי שאני נגנב,
אז דווקא אם אני נשבעתי, רק אז אני משלם תשלומי כפל. אבל אם לא נשבעתי, לא משלם תשלומי כפל. יוצא לנו מכאן ככה, שכדי שאני אשלם תשלומי כפל, אני צריך לטעון דבר ראשון שזה נגנב, ודבר שאני צריך להישבע לדבר הזה, שואלת הגמרא מינה נמילא, איפה לומדים את הדבר הזה? אז אומרת הגמרא דתנו רבנן, ראינו ביתה שאומרת ככה. אם ימצא הגנב וטוען טענת גנב, הכתוב מדבר. מה שנאמר, אם ימצא הגנב, ושם לכאורה אנחנו נראה, האם מדובר בטוען טענת גנב, או האם מדובר שטוען טענת גנב, או שהוא אומר שהוא טוען טענת גנב. זה גמר אומר ככה. תנו רבנן, אם ימצא הגנב וטוען טענת גנב, הכתוב מדבר. לגבי אם ימצא הגנב, מדובר כאן שבן אדם טוען טענת גנב. אתה אומר בטוען טענת גנב, או אלא בגנב עצמו. מי אמר לך שמדובר לגבי טוען טענת גנב? אולי זה בן אדם שגנב בעצמו. כשהוא אומר, אם לא ימצא הגנב, וטוען טענת גנב, הכתוב מדבר. אם אנחנו אמרנו בסיפה, אם לא ימצא הגנב, אז משמע מכאן שזה בטוען טענת גנב, ונראה לכמה מאיפה עודים את זה. אז אם ימצא הגנב, מדובר כאן לגבי טוען טענת גנב, אבל לא גנב עצמו. תנא אידך, ראינו עוד ברייתא, אם ימצא הגנב וגנב עצמו, הכתוב מדבר. זאת אומרת, כשכתוב אם ימצא הגנב, זה לא מדובר לגבי בן אדם שטוען טענת גנב, זה בן אדם שהוא הגנב בעצמו. אתה אומר בגנב עצמו, אינו אלא בטוען טענת גנב. אתה רוצה להגיד לי שזה בגנב עצמו, אולי זה רק בן אדם שאומר שטוען טענת גנב? כשהוא אומר, אם לא ימצא הגנב, הרי טוען טענת גנב אמור. זאת אומרת, כשהוא אומר בסוף, אם לא ימצא הגנב, אז טוען טענת גנב זה כבר אמור. המה אני מקיים עם יצא הגנב, אז אם כן, מה אנחנו עושים עם פסוק עם יצא הגנב? בגנב עצמו כתוב מדבר, מדובר על הגנב עצמו. אז זאת אומרת, אם ימצא הגנב, מדובר שם לגבי גנב עצמו, ואם יצא הגנב, ואם לא ימצא הגנב, מדובר לגבי טוען טענת גנב, שהוא גנב בעצמו, מצד עצמו. אומרת הגמרא עכשיו ככה, יש לנו מחלוקת בין הברייתות. האם אנחנו אומרים שאם ימצא הגנב זה מדובר לגבי גנב עצמו או לגבי טוען טענת גנב? אבל לפי כולי עלמא, אם לא ימצא הגנב, מדובר לגבי טוען טענת גנב, ולא לגבי הגנב עצמו. אומרת הגמרא, דכולי עלמא, מי את אם לא ימצא הגנב וטוען טענת גנב? פתיחה. כל מה שאנחנו אמרנו לגבי אם לא ימצא הגנב, לפי כולם מדובר לגבי טוען טענת גנב, לא מדובר בטוען טענת גנב. אומרת הגמרא, מאין משמע, מאיפה משמע שבן אדם טוען טענת גנב הוא עצמו הגנב, איפה משמע? אמר רבא, אם לא ימצא, כמו שאמר, אלא שהוא עצמו גנבו ישלם שניים. הכוונה, בא רבא אומר, מה אנחנו אמרנו? אם לא ימצא הגנב, ונקרא בבית אל האלוקים, ונאמר ישלם שניים לרעהו. איך ישלם שתיים לרעהו? הרי לא נמצא הגנב, אלא ודאי שהוא עצמו הגנב. אומרת הגמרא, הוא מנהל את זה בשבועה. מי אמר שדווקא אם בשבועה זה קרה דבר כזה? דווקא בשבועה, רק אז הוא משלם. יפה. אומרת הגמרא דתניא, נראה לי הברייתא אומרת, כתוב ונקרא בעל הבית אל האלוקים לשבועה. כוונה, נאמר שמה ונקרא בעל הבית אל האלוקים, נאמר שמה לגבי שבועה. ואומרת הגמרא, אתה אומר לשבועה לא אלא לדין. מי אמר לך לשבועה? אלא עצם העובדה שהבאת אותה לבית דין, הוא כבר צריך לשלם כפל. אומרת הגמרא, לא, נאמר שליחות יד למטה ונאמר שליחות יד למעלה. נאמר שליחות יד למטה, הכוונה לגבי שומר שכר, ונאמר שליחות יד למעלה לגבי שומר חינם. מה לעלה לשבועה? כמו שלגבי השליחות יד שנאמר למעלה, שנאמר שבועת השם תהיה בין שניהם אם לא שלח ידו מלך את רעהו, זה מדובר עכשיו בשבועה, אף כאן לשבועה. אז גם השליחות יד כאן, זה מדובר בשבועה. עכשיו הגמרא מתחילה לדון לגבי שתי הברייתות. הברייתא הראשונה אומרת לנו, שהרי שמדובר, אם ימצא הגנב, מדובר שם לגבי גנב בעצמו, ואם לא ימצא הגנב, לגבי טוען טענת גנב. אומרת, והברייתא השנייה אומרת ששתיהם מדובר בטוען טענת גנב. אומרת, הגמרא בישלם על המדם אחת בגנב החיים בטוען טענת גנב. הכוונה היא, אני בדי הרי שאנחנו אמרנו, אם ימצא הגנב, מדובר שם בטוען טענת גנב, וכתוב מדבר. ואתה אומר, אלא בגנב בעצמו, ואתה משהו אומר, אם לא ימצא הגנב, מדובר כאן בטוען טענת גנב. הכתוב מדבר, אז אם כן אתה רואה לי מכאן, סליחה, מה אנחנו אמרנו בבריתא? אם ימצא הגנב וטוען טענת גנב, הכתוב מדבר, אתה לא טוען טענת גנב בגנב עצמו, אם לא ימצא בטוען, ברי שמדובר, ששתיהם מדובר לגבי טוען טענת גנב. בסיפא מדובר, אם ימצא הגנב מדובר בגנב עצמו ולא בטוען טענת גנב. והסיפא מדובר בטוען טענת גנב. אומרת הגמרא ככה. בכל העלממי, את אם לא ימצא הגנב וטוען טענת גנב, כתב. מאי משמע. ואז הוא אומר, אמר רבא, אני חוזר אז עוד פעם, אמר רבא, אם לא ימצא, כמו שאמר, אלא שהוא עצמו גנבו, ישלם שתיים לרעהו, כמו שאנחנו אמרנו, איך הוא ישלם שניים ולא מצא את הגנב, אלא בוודאי, מדובר כאן לגבי טוען טענת גנב. שואל את הגמרא, ומינלן בשבועה. נתניה, הביתה אומרת, ונקרא בעל הבית אל האלוקים לשבועה. שואל את הגמרא, אתה אומר לשבועה, לא אלא לדין. נאמר שליחות יד למטה לגבי שומר שכר, ונאמר שליחות יד למעלה לגבי שומר חינם. מה לא היה לגבי שומר שכר לשבועה, אף כאן לשבועה? אומרת הגמרא, אלא למנדה, אומרת, בשלים על המנדה מאחד בגנב, אחד בטוען טענת גנב. לפי הברייתא שאומרת שאחד בגנב
אחד וטוען טענת גנב, היינו דכתיב את ריקה, לכן צריך שתי פסוקים. אלה למען דאמר תרווה וטוען טענת גנב, אלא לפי מאן דאמר שאומר ששתי הפסוקים מדובר בטוען טענת גנב, ולא מדובר לגבי גנב עצמו, ריקה עליו, אני למה צריך שתי הפסוקים? אמרי, אחד למיעוט את טענת עבד, זאת אומרת, אחד מהם צריך למיעוט את טענת עבד, שואלת כלומר, אם כך הוא למאן דאמר אחד בגנב, אחד בטוען טענת גנב. כוונה עלי בדמאן דאמר שאומר שאחד מדובר בגנב, אחד בטוען טענת גנב. דלא מייתר למיעוט את טענת עבד מנהל, זאת אומרת, שאין לנו משהו מיותר כדי למעט, מאיפה הוא לומד את טענת עבד, שאם בן אדם אמר טענת עבד, מאיפה אנחנו לומדים למעט טענת עבד? אומרת הגמרא, מגנב הגנב, מהאקסטרה ההי של הגנב. שואלת הגמרא, אבל למאן דאמר תרווה בטוען טענת גנב, דמיית לטוען טענת עבד. זאת אומרת, אליבא דמאן דאמר שאומר ששתיהם מדובר לגבי טוען טענת גנב, שהוא מיעט טוען טענת עבד, גנב הגנב והדרישתא, בעצם מה הוא עושה מגנב הגנב, הרי זה מיותר. אומרת הגמרא, אמר לך, מבא אלי לכדי רב חייא בר אבא, אני צריך את זה לרב חייא בר אבא, אמר רב יוחנן, דאמר רב חייא בר אבא, אמר רב יוחנן, הטוען טענת גנב ופיקדון משלם תשלומי כפל. טבח ומכר משלם תשלומי ארבעה וחמישה. כל החידוש כאן זה אם הוא טבח ומכר שהוא משלם ארבעה וחמישה. שואלת הגמרא בסדר, ולמאן דאמר בגנב, אחד בגנב, אחד בטוען טענת גנב. דהי הגנב הגנב אף כי למיעוט הטענת עבד דרב חייא בר אבא מנהלה, מאיפה הוא ילמד את רב חייא בר אבא שמשלם תשלומי ארבעה וחמישה? אמר לך, הקישהו ואין משיבים על ההיקש. מסביר הזה רש"י, שמה הכוונה הקישהו ואין משיבים על ההיקש? זה הכוונה היא כזאת, מכיוון שהם סמוכים אחד לשני, אז הפסוק בא, אנחנו מקישים גנב וטוען טענת גנב אחד לשני. וכמו שאנחנו אמרנו, מה גנב משלם תשלומי ארבעה וחמישה, גם טבח ומכר? גם הוא טוען טענת גנב משלם ארבעה וחמישה. ואף על פי שלכאורה שאפשר לפרוך לגנב עצמו שהוא חייב כפל, ולא שבועה, תגיד בטוען טענת גנב שצריך שבועה, בזה אומרים שאין משיבים על ההיקש. מחר בסייעתא דשמיא נמשיך הלאה לגבי בישלמא למאן דאמר אחד בגנב, אחד בטוען טענת גנב. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.